בעקבות האירוע הקשה הלילה בדירה בשכונת יד אליהו, הערב הפגנה, ואנחנו עם מאי גולן. שלום מאי. שלום. ספרי על עצמך, איפה את גרה? אני היום בת 26, אני חיה משנולדתי בעצם, נולדתי וגדלתי במקום המושמץ מאוד, התחנה המרכזית הישנה. עדיין לא מצאו עליי שום יד שלישית או עין שלישית או משהו כזה, למרות שכולם מצפים, אבל אני גדלתי והתחנכתי במקום, ואני מאוד אוהבת את דרום תל אביב, והכפייה שמנסים לעשות לי עכשיו בלהוציא אותי מהבית ולהגיד לי שאין לי היום זכות להישאר שם כי אני מסכנת את הנפש שלי ואת החיים שלי בעצם, זה משהו שלא מקובל עליי. תכף נגיע לזה. בואי את מתעוררת הבוקר, שומעת על מה שקרה ביד אליהו, מופתעת ממה שקורה? ממש, אבל ממש לא. אם אני, תמיד אמרתי, אם אני אנהל בלוג, או אתה יודע, איזשהו עדכון של, בוא נגיד, כל 20 דקות, אז כל 20-25 דקות בממוצע אני מעדכנת על פשע אחר שקורה במיוחד בתחנה המרכזית הישנה, שלא נדבר על דרום תל אביב. ואני לא מדברת איתך רק על פשעים של, אתה יודע, גניבת פלאפון או אופניים, כמו שמפכ"ל המשטרה אומר שזה קצת לא נעים, כי אתה יודע, זה כל מה שקורה. אני לא יודעת לך על פשעים הרבה יותר חמורים, על תקיפות, על הטרדות, על ניסיונות אונס, על אלימות מאוד קשה, שכל המקרים האלה פשוט לא מדווחים לציבור, והם לא מדווחים לציבור מסיבה אחת מאוד מאוד ברורה, לא ליצור פאניקה בציבור, ולא לגרום לקהל לדעת מה קורה ביקום המקביל הזה, שאני קוראת לו מדינה דרום תל אביב. עכשיו, את נמצאת באזור התחנה המרכזית הישנה, ככה מדברים על שכונת יד אליהו, וזה בעצם זלג לשם? אז אתה יודע, אני תמיד אמרתי שמה שקורה עכשיו, מה שבכלל קורה בשכונת דרום תל אביב זה מנגנון השמדה עצמית שהתחיל להיות מופעל. רוב תושבי מדינת ישראל חושבים שמה שקורה בדרום תל אביב יישאר בדרום תל אביב. אתה יודע, התחנה המרכזית היא הפח זבל של המדינה, אז היא תישאר הפח זבל של המדינה. לא מבינים של... ללכלוך יש נטייה לזלוג לכל המקומות אחרים, כך גם לפשע וכך גם לכל שאר הדברים הרעים שקיימים בעולם. עצם העובדה שכל דרום תל אביב מלאה עסקים בלתי חוקיים של מסתננים שבתוכם מאגדים אותם לכל כך הרבה ארגוני טרור שנמצאים שם, אם זה לסחר בסמים, אם זה פרוטקשן, אם זה ארגוני זנות שיש שם, ופשוט אף אחד לא מגיע לשם, לא משטרת ישראל. אבל לא מה הטענה היא שבכל אוכלוסייה יש פושעים, וגם בהם יש פושעים, וגם אנשים שלא עושים שום דבר רע, ואולי את מחתימה ציבור שלם. אז אני אגיד לך את זה, ואני אגיד לך את זה ממש בפה מלא, ואני עומדת מאחורי מה שאני אומרת. רוב רובו ציבור של המסתננים, ואני אומרת את זה בכאב חמור, אבל אני אומרת את זה מניסיון חיים, כי אני לא, אתה יודע, פוליטיקאית שבאה לדבר על המצב וחוזרת ללשכה שלה. אני חוזרת לבניין שלי שכולו מוזכר למסתננים אריתריים וסודנים, בלב התחנה המרכזית הישנה, ואני חיה את המציאות. רוב רובו הוא אוכלוסייה אלימה. קודם כל אלימה מאוד. אתם שוכחים שהם מגיעים ממקום, מדינת אריתריאה מגיעה ממקום שהאמנה שלהם אומרת של לאנוס אישה על ידי בעל, על ידי שוטר, על ידי חבר או על ידי מכר, זה מותר. אתם מדברים רק על האלימות הפיזית, אבל מה לגבי האלימות הנפשית? אתה חושב שזה נורמלי לצאת מהבית ולראות, אני ראיתי לפני, אתה יודע, חודש לדוגמה, סתם, אני יוצאת, אריתריאי פשוט עומד ומחרבן לי מיד בחוץ לדלת, היום אני יורדת במדרגות והוא מקנח את האף על כל הקירות, הבום המחרידים שמרעידים את הלב. בוא נשים רגע את סכנת הקיום והחיים היומיומית שיש לנו כשהם שיפורים ושוברים ברזנטים. מאי, אותך התקיפו? אותי התקיפו? לא פעם ולא פעמיים. אתה יודע, אני אומרת את זה, ואני אומרת את זה כבר עם גיחוך, למרות שהשנים הראשונות, בשנה הראשונה שהותקפתי, שהייתה לפני 3 שנים, אני הותקפתי כמה וכמה פעמים. פעם ראשונה הייתה ממש בפתח הבית שלי, גם אמא שלי הותקפה, אני גם כמעט ניצלתי בנס, אני ממש קוראת לזה השגחה פרטית, מאונס ברחוב יודלמת פרץ, כשסגרו עליי שתי מסתננים את האופניים שלהם וקראו ממני כמעט את הבגדים. מאי, אני חייב לשאול אותך, ובוודאי אני אומר, כל המאזינים שואלים את השאלה הזו עכשיו, אז למה את לא עוזבת שם? בדיוק. אז אני אגיד לך, לא רק כל המאזינים, זה כל בן אדם שני. אני מזמינה היום נהג מונית לבית שלי. המשפט הראשון, אספקתי אפילו לפתוח את הדלת. איך את גרה פה? איך את חיה פה? זה עוד מילא. הדעה הזאת של הציבור היא חצי מכעיסה, אבל אתה יודע מה מכעיס אותי? כשאני מגיעה למצב ששוטר בכיר במשטרת ישראל, או מפקד בכיר במרחב שלנו, בא ואומר לי, מאי, תעזבי.
תעזבי, את בסכנת חיים. ולמה את לא עוזבת? למה את לא עוזבת? אני אגיד לך למה אני לא עוזבת. כי אם אני צריכה לעזוב את הבית שלי, מלב תל אביב, אוקיי? לא, לא גוש קטיף, לא השומרון, לא, לא איזושהי התנחלות, התנחלויות למיניהם. לב תל אביב, 5 דקות מרוטשילד, 5 דקות מהבימה, 5 דקות מהזריאלי. אם אני צריכה לעזוב את הבית שלי, שבו גדלתי והתחנכתי, מלב תל אביב למקום אחר, אז אנחנו, אני מאוד מצטערת, אבל כולם יצטרכו לעזוב בסופו של דבר. יש לי עוד שאלה לשאול אותך, מאי. בכל המסתננים האלה שגרים מסביבך, יש מישהו שגם יצרתי איתו קשר טוב, שהוא בן אדם חברותי, שהצלחת ליצור איתו קשר? אז קודם כל אני אגיד לך שבמשך השנים אני הרי גדלתי בתחנה המרכזית, ואם אני אראה לך את מספר העובדים הזרים האפריקאים, הניגרים, שהתארחו אצלי, שעשו מסיבות בבניין, את הקשר החם שיש לי עם הקהילה הפיליפינית והנפלית בשכונה. אתה יודע, הרבה מנסים לתאג את זה על גזענות, וכשאומרים את זה, זה פשוט אין דבר יותר מגוחך מזה בשבילי. מדובר פה על אוכלוסייה שהגיעה לכאן, והיא אוכלוסייה אלימה. אתה יודע, אנחנו... רגע, אבל את אומרת שיש גם אנשים טובים. לא בין האריתראים והסודנים, לא בין המסתננים. ואני אומרת את זה בכאב, כי אין בן אדם שהיה פתוח לקבל... אם זה, קודם כל, גם אם הם פליטים, מה שאני יודעת שהוא לא, גם אם הם פליטים, פליטים שהגיעו, איך, איך בדיוק אתם מחזירים את החיבוק שמדינת ישראל מכניסה אתכם ומביאה לכם? באלימות, בפשע, ביריקה תרתי משמע? אז אני אומרת לך, ואני אומרת את זה בכאב לב עמוק, כולם... וככולם הם אנשים אלימים. המקרים הבודדים שאתם שומעים עליהם, זה מה שהתקשורת מנסה להוציא לכם. הם באים מתרבות אלימה. וזה מה שאנשים לא מבינים. הם באים מתרבות אלימה שמנסה לראות אותנו כן. בתרבות שלנו. וערב הפגנה... אני לא נתקלתי במסתנן שלא מנסה להפשיט אותי בעיניים שלו, שלא קיבלתי הערה מגעילה ממנו ברחוב, שלא הייתי צריכה לעשות עיקוף בשביל שהוא לא עירק לידי, שלא נדבר על מקרה אלימות. מאי, ערב ההפגנה. מאי גולן, תודה רבה לך. תודה לך.